שהיא נגעה לי פה עמוק בלב, היא גם נגעה לי עמוק בבטן. אני מאוד נהניתי מההצגה והמופע של עידית, הרגשתי שזה משהו שבא מכל הלב, עם הרבה מאוד עוצמות. לא נכון, אני עוד חצי שעה אני צריכה לעשות את הכתיבה שכתבתי עליו. חבר'ה, דקה וחצי זה כל הכלים שבעצם אנחנו מביאים בפרויקט כמו לקחת נשימה, והמטרה שלו הוא תרגילים אפקטיביים שאנחנו יכולים לעשות בדקה או דקה וחצי, מקסימום 3 דקות. הכניסה של עידית וכל מה שהיא שידרה וכל מה שהיא הראתה ושיקפה בעיניי הוא פשוט פנטסטי. קיבלתי כמה טיפים טובים לחיים. טעמתי מכל כך הרבה דברים נפלאים, שאני בטוח שאני ארצה ליישם אותם בשטח. מה שלא נשמע, אז תורידי, יאללה.